אהלן, מה נשמע? אהלן. לא כולם רוצים להתעסק במוסיקה כדי לקרב לבבות. זה בא בינלאומית מיידית. אוי האומרים לרעתו. אני מרים טוקן, זמרת, עורכת דין ופיס אקטיביסט. עוסקת במוזיקה כבר הרבה הרבה שנים. גם בגלל שאני אוהבת את המוזיקה ובעיקר בגלל המשימה שהרגשתי כל הזמן שנולדתי בשבילה, שאני רוצה לקרב לבבות דרך המוזיקה ודרך השיתופי פעולה עם אנשים שבעצם יש להם את אותו חזון ואת אותה אמונה שמוזיקה ואומנות יכולות לשנות את העולם. ובמיוחד בארץ. אני עידן טולדאנו, מוזיקאי. הרבה שנים מתעסק בתחום הזה של מוזיקה, גם כמקום שמחבר בין תרבויות, בין אנשים, בין לבבות. באמת נפגשנו על המקום המשותף הזה, שאומר שאנחנו ברי מזל גם להיות אמנים וגם להיות בארץ העשירה הזאת, בריג'ן הזה, במזרח התיכון, ולנתב את זה למקומות של חיוב. אנחנו לא פוליטיקאים, אנחנו לא רצים לראשות הממשלה, אבל אנחנו כן חושבים שאנחנו יכולים לשנות תפיסות, דעות קדומות, עמדות חברתיות ביחס של חברה אחת לשנייה, בקירוב של הדבר הזה, וצירת חיים יותר טובים לנו ובעתיד, לדורות הבאים. איך מוזיקה שינתה את החיים שלכם? האם חשתם איזושהי תחושה כזאת, כמו שאני חשתי, שמוזיקה שינתה לי את החיים בהמון מובנים? בתחום של תקשורת זה מבחינתי תגלית המאה, זאת אומרת, אתה יכול לנסות לדבר עם בן אדם, אפילו שאתם בשפה זהה, אבל על אחת כמה וכמה אם אתם לא דוברי אותה שפה, אז מוצאים שפה שלישית, או שפת סימנים, או לא יודע, אנגלית. דרך המוזיקה זה פשוט, זה שפה בינלאומית מיידית שנכנסת אינסטנט לתוך הלב של הבן אדם. לא צריך לדבר, אתה בשנייה מרגיש אל בן אדם הכי קרוב. המוזיקה הערבית היא קרובה מאוד לליבם של היהודים הערבים, אז ההפך זה רק מקרב אותנו אליהם. בגלל שאנחנו כל כך אמיתיים ונותנים לקהל להרגיש באמת מה קורה על הבמה בינינו, כי כל אחד מאיתנו בא מתרבות ומסטייל מוזיקלי אחר, ואנחנו משלבים את הכל ביחד. ואצלנו זה היה כזה טבעי, כי זה האישיות שלנו, זה האמונה שלנו, ויש לנו מזל, ואני לא יודעת, אהבה גדולה משמיים, שיכולנו להיפגש ולמצוא את עצמנו על שביל אחד. הקמנו את הפרויקט הזה שנקרא קוורטט טוקאן, אנסמבל קוורטט טוקאן. שלום, מרחבה. את חייבת לקרוא את השירים של ביאליק? חוץ מאיתנו חברות בעוד שתיים, וביחד ארבעתנו עושים את המופע כשביאליק ופיירוז נפגשים. והמופע הזה שלנו, שהוא עם אג'נדה מאוד מאוד חברתית, חינוכית, מופיע על מאות ילדים מדי שנה, בכל המגזרים, בכל פריפריה, מרכז, וחוצה קהלים, ופשוט אנחנו רואים את השינוי במופעים. והתחלנו להפגיש גם בין בתי ספר יהודים ובתי ספר ערבים, סטודנטים ביחד, ובעצם לעבוד איתם בכל מיני סדנאות, ואז הם גם כן משתפים פעולה לא רק איתנו על הבמה, אלא ביניהם. וזה גם מרגש אותנו כל כך, ואנחנו מגלים כל הזמן שיש עוד דברים שאפשר לעשות. ויש עוד דברים שבעצם עוזרים גם להם וגם לנו להגיע כאילו למטרה החשובה, ואנחנו רואים את זה במו עינינו, וזה מאוד מאוד מרגש ונותן לנו את הדחף להמשיך קדימה. מה התגובות שקיבלתם על המופע? נגיד במפגשי כיתות, בתי ספר שאנחנו עושים, אתה רואה שאיך בהתחלה יש דיסטנס ומרחק, ושתי קבוצות שונות יושבים רק אלה עם אלה, היהודים היהודים, הערבים עם הערבים, אבל בסוף המפגשים
הם כבר לגמרי מעורבבים, מחליפים פייסבוק, אינסטגרם, והם כאילו... קורה שם משהו.